Jesus to you? מי זה ישו בשבילך? ישו זה הנביא של הנוצרים. אתה רוצה להוסיף משהו? לא, בנושא הזה בכלל לא. הנביא, האלוהים של הנוצרים. אוקיי. בן אדם טוב היה, אללה ירחמו. הוא היה צדיק. כן? כמו משה רבנו שלנו. כן. מה? צריך לכבד. כמו שיש את מוחמד, יש את ישו, ויש את האלוהים שלנו, ויש את משה רבנו שלנו. יש שאלות לחוץ לארץ. Who is Jesus to you? Oh, it's a hard question. A cousin? No. I don't know. Okay. I guess, for me it's nothing. Okay. I guess it's someone for people who consider themselves Christian, but for me it's nothing. Okay. Now I'll explain why I asked that specific question. People outside of Israel who are Christians, very religious, they don't really understand how Jews live in the... this is my impression. They don't understand how Jews live in the land where Christianity was born and don't know much or follow Christianity. So they ask me to ask Israelis, who is Jesus for them? What is Jesus? Why don't they believe in Jesus? I don't look at Israel as a Jewish state. I look at it as a country that I've been born, Okay. and I love it because I grew up here, and I love the people, and I got used to it, let's face it. Mhm. But I don't look at this country as something religious, because thank God it's going the other direction now. Okay. I'm not religious at all. Okay, so you're not religious, so... Yeah, I do have a lot of family that they are, but I'm not religious. Okay. מי זה ישו בשבילך? ישו זה מייסד את דת הנצרות. אוקיי. אני חושב שמה שהם רוצים לדעת זה למה אנחנו יהודים לא מאמינים בישו, שהוא המשיח, כאילו. קודם כל אני בחורה דתייה. אז אני מאמינה במה שהיהדות שמה לפנינו. ישו הגיע אלפי שנים אחרי. כולם היה יהודי, אבל הלך לדת אחרת. הקים דת אחרת. השאלה הראשונה זה מי זה ישו בשבילנו, בשביל היהודים? איזה עמדה יש לו? ישו נולד לאמא יהודייה, או בעיקרון יהודי, והנוצרים לקחו אותו כמנהיג שלהם. אוקיי. הם טוענים שהוא לא נולד מאמא בכלל, הוא כאילו... מאבא, כאילו אבא שלו אלוהים, כן, נכון. אבל אנחנו יודעים שהוא נולד כן מאבא. אוקיי. מאיפה אנחנו יודעים בעצם? זה מובא בתלמוד הבבלי. אוקיי, מה כתוב? שמי התעברה. כתוב שם מי התעברה, אני לא זוכר בדיוק את השם. אם תרצה, אני... יכול להיות יוסף, כי היה לו בעל יוסף. אני לא זוכר ממי התעברה. בסדר, גם אני לא מומחה בזה. אוקיי. אבל אין לו, יש לו עמדה ספציפית ביהדות, נגיד באסלאם, יש לו עמדה ספציפית כפרופט. את תורת ישו אני לא מכיר. אני לא יודע מה העמדה שלו לגבי היהדות. אוקיי. אוקיי, ואני מניח למה הם שואלים, וזה למה אנחנו לא מאמינים בישו כהמשיח. אתה יכול לדבר על זה. למה אנחנו לא מאמינים שמה? שהוא המשיח. למה כן? למה שנאמין? מה ההסבר שהוא כן המשיח? אני לא יודע, אני לא נוצרי, אני יכול להסביר לך, אבל יש להם בטח סיבות, אבל למה הוא לא? אוקיי, אני אוכל להתווכח איתך שתגידי לי את הטענה שלך. זהו, אני לא יודע מה הטענות, אין לי מושג. צריך נשמע משהו... כן, אני צריך להכין מראש, סורי נוצרים, אין לי מושג. אבל לפי, יש, כאילו, למה הוא לא? כאילו, מה צריך להיות? שהוא יהיה משיח? או שמישהו יהיה משיח? הוא לא משיח. אוקיי. עכשיו, הטענה שלהם שהוא משיח, הוא יכול להיות בגלל שהוא לא נולד מאבא, כאילו... ישיר מאלוקים, אני לא יודע. לא, אני יודע שהוא בא באמת לחם, הבית של יסי, כאילו הבית הנכון, וחוץ מזה, לא יודע. אבל זה לא מדבר לגבי היהדות, זה לא המשיח. מי זה ישו, כאילו, מבחינת המבט היהודית? יש גמרא על ישו, במסכת סנהדרין, שהוא היה תלמיד של תנא, אבל הוא כפר בעיקר, הוא יצא לדרך שהיא לא הדרך של היהדות. הוא האמין בזה שכבר הגיע הזמן של העולם הבא, למרות שלא הגיע הזמן של העולם הבא. משהו כזה. אוקיי. מה להוסיף? שאתה יודע. והשאלה, למה אנחנו יהודים לא מאמינים שישו
הוא המשיח. כיוון שלא הגיעה הגאולה, הוא סובר שהגיעה הגאולה ואין יותר עניין בלעבוד ולעשות מצוות, אבל היהדות טוענת שעדיין יש זמן לעשות מצוות, כי גם כיוון שעדיין אף אחד פה לא נהנה, הנאה מוחלטת, אז ברור שעדיין העולם הבא עוד לא הגיע. זה על ישו, מי זה ישו במבט ג'יזוס קרייסט במבט היהודית? ישו? כן. הוא נוצרי, הוא לא קשור אלינו בכלל. אוקיי, אז למה הוא לא המשיח? כי הוא לא קשור אלינו, אנחנו מאמינים בתורה, יש לנו את התורה שהיא ההוכחה שלנו. מה? יהודי שהתנצר והלך לנצרות. כן. אתה הולך על המים. שיחק בדיוק, חי בסרט רציני שהוא הולך על המים. היה מעשן הרבה. הוא האמין בצלב, הוא האמין בצלב. אנחנו יש לנו את המגן דוד, יש לנו את אלוהים שבשמיים, אנחנו מאמינים בתורה שאלוהים נתן לנו בהר סיני. זהו. אנחנו לא מאמינים בישו, ישו בכלל לא קשור אלינו, אין לנו קשר לישו. יש לנו את התורה שממנה... Quando eu era pequeno, a gente achava que nós tínhamos a nossa Bíblia e os gentios tinham a Bíblia deles, o Novo Testamento. A minha expectativa era que o Novo Testamento era como meus avós haviam me dito, que era um livro sobre como perseguir os judeus, que era algo que devíamos ficar longe. E claro que quando alguém te diz que você deve ficar longe de algo, a curiosidade acaba vencendo, você tem que ver o que é. Quando eu abri o Novo Testamento, eu esperava encontrar um manual de como perseguir os judeus. Era algo que devíamos ficar longe. Meus avós haviam me dito que foi escrito por pessoas que matavam judeus. Era isso que eu estava esperando encontrar. E quando eu abria a Bíblia, o que eu li era uma história escrita por judeus sobre pessoas judaicas. O Novo Testamento é um livro fascinante. Então, enquanto eu abri o livro na biblioteca, eu olhava em volta para ter certeza que nenhum dos meus amigos estavam olhando. Eu pegava uma Bíblia cristã da estante, aí eu abri e lá estava na primeira sentença diz: essa é a genealogia de Jesus, o Messias, o filho de Davi, o filho de Abraão. Então 3 pessoas eram mencionadas e todos são judeus. Fiquei chocado. Enquanto eu continuava a ler, eu estava lendo a história de um judeu que nasceu em uma vila judaica, em uma terra de judeus, e que um belo dia entra uma sinagoga e anuncia que ele é o Messias. Quanto mais eu lia as palavras de Jesus, mais eu ficava atraído por ele. Era tão lindo quanto qualquer outro trecho que eu havia lido na nossa Bíblia. Cheguei à conclusão que Yeshua, Jesus, era o Messias. Para mim ficou claro que isso era a coisa mais judaica que eu poderia fazer. Aquela não era uma pessoa que era um renegado do nosso povo. Ela era a pessoa que havia sido prometida pela nossa Bíblia. O capítulo 53 de Isaías é fantástico. Se você apenas ler aquele capítulo sem a Bíblia em volta, você diria: epa, essa é uma Bíblia cristã. Esse é o Jesus. No entanto, quando você percebe que está no meio da nossa Bíblia, a nossa Bíblia judaica, quando eu passei a acreditar e ter fé, eu não ousava contar ao meu pai, porque era um tempo nos anos 70, quando haviam vários gurus e seitas. E ele estava preocupado que eu me envolvesse numa dessas seitas malucas e partir por algum lugar aí. Então eu esperei por meses. E quando finalmente eu contei a ele, ele ficou cético. Por conta própria, ele começou a ler sobre Jesus também. Mais ou menos 1 ano e meio depois, eu falei para ele que a pessoa que escreveu um dos livros que ele estava lendo, o cara ia dar uma palestra na cidade de Nova York. E ele concordou em ir comigo para ouvir aquela pessoa. E um dos momentos mais maravilhosos da minha vida foi quando o palestrante falou: aqueles que são judeus e acreditavam em Jesus, levante a mão. Eu levantei a mão, meu pai também levantou a mão. Aí eu olhei para ele e disse: pai, ele não diz para todos os judeus levantarem a mão, ele disse aqueles judeus que acreditam em Jesus, levantem a mão. E meu pai olhou para mim e disse: sim, eu vi bem o que ele disse. A decisão de acreditar em Jesus como Messias não era algo momentâneo, não era uma mania passageira. E eu podia ver mudanças em mim mesmo que eu sabia que não partiam de mim mesmo. Era como se eu tivesse descoberto uma verdade para nosso povo judeu que era muito poderosa. For our Jewish people that was very powerful.